חבר'ה, הכל סתם עלילה, סתם סיפורים, בקרוב אנחנו משתחררים, אל תדאגו. כבר בשנות ה-70 נקשר שמו של יעקב אלפרון בפשע. תחילה דובר על עבירות הימורים, זנות וסמים. באותן שנים נכנס ויצא מהכלא. התגוננתי, זו הייתה הגנה עצמית למעשה. בשנות ה-80 החל אלפרון לרקום בריתות עם עבריינים מחוץ למשפחה. ראשונים היו האחים מפרדס כץ, יוסי ורוני הררי. האחים היו הזרוע הארוכה של יעקב ובני משפחת אלפרון לגביית דמי חסות. פרוטקשן קראו לזה אז. אז מה הם פה ממציאים פה פתאום סחיטה באיומים? אני לא יודע מאיפה זה בא בכלל. עם השנים הפכו עסקי הפשע של יעקב לבית אלפרון מסועפים יותר, והוא הוגדר ראש משפחת פשע. בין חייליו אז נמנה גם אמיר מולנר, שהיה חבלן בשירותו הצבאי, ולקח איתו לאזרחות את הידע שצבר. כל מי שיחשוב לרגע לנסות להוזיז שערה מראשו, שיזהר. אבל הרומני מולנר לא האריך ימים. בשנת 2006 פרצה קטטה בין אלפרון למולנר במלון דניאל בהרצליה, באירוע שכונה כנס הרצליה של העולם התחתון. בקטטה השתתף גם בנו של יעקב, דרור. מולנר יצא ממנה עם דקירות, אלפרון ובנו טענו שהם לא קשורים לאירוע. זה מה שיש, הוא הבן של, אבל הוא יעבור את זה. בשנות ה-2000 הרחיב אלפרון את שליטתו גם לתחום מחזור הבקבוקים, תחום שהפך לזירת המאבק העיקרית בין משפחת אלפרון לזאב רוזנשטיין ולמשפחת אברג'יל. אני שמח שבית המשפט עשה איתי צדק ושחרר אותי בסוף. בנו הבכור של יעקב, דרור, הצטרף לדרכו של אביו. ביום שהוגש נגדו כתב אישום, ב-17 בנובמבר 2008, הגיע יעקב להגן שוב על בנו. בדרך חזרה מבית המשפט חוסל במטען חבלה שהוצמד למכונתו ופוצץ בהפעלה מרחוק. יעקב אלפרון מת במקום. רצחו לי את הבעל שלי. עכשיו אני משיבה יתומים. שבעה ילדים קטנים.